קול אחר, גם בפייסבוק. חפשו את רדיו קול אחר 106 אריאל, הרדיו הוויזואלי הראשון בישראל. I really like it. תוכנית שעושה לכם סדר מנקודת מבט נשית עם קרינה ברנבאום ותמר אבאלס דלנגה. שלום שלום, צהריים טובים, השעה 4:04, אני תמר אבאלס דלנגה. אני קרינה בירנבאום ואתם שוב עם הכל בוניקיות, מגזין יומי אקטואלי נשי שמדבר על הכל. והיום, איך ילד מרגיש בלי לגדול עם אבא ביולוגי? רעיון עם מתן מילסי, שנולד מתרומת זרע, יענה לנו על השאלה. וגם טיפים איך ליהנות מהחיים, לטוס, לנפוש בלי להוציא שקל מחשבון הבנק. נשמע מפתה. סיפור בלעדים, הילד קליין על ספורט, חיים ומה הקשר ביניהם. חדשות, מתחילים. חדשות היום. לעולם בעקבות השמש, טיפה פחות. כולנו קמנו הבוקר למראה סגרירי וגשום. פחות תשמחו לשמוע כי מזג האוויר ימשיך להיות דומה בימים הקרובים, וחוץ מהגשם כנראה שיהיה לנו ברד ושיטפונות ברחבי הארץ. אני אגיד לך מה, אני קמתי הבוקר, אני לא ראיתי את הרכב שלי, אני ראיתי אך ורק חול. חול שכיסה לי את הרכב, אני רק מחכה לגשם שינקה לי את האוטו. אני לא יודעת מה איתך, לא אכפת לי הרכב. מה שהכי בייס אותי זה למה לזזה לא יהיה לי ים ביום שישי. אני רגילה לקוסקוס, לים. קוסקוס, ים? כן, ואיזה עולם את חיה? בולגרית, אבטיח, קוסקוס וים? כן, מה זאת אומרת? מה? אני מרוקאית בנשמה. אוקיי, הבנתי. גרס בסג יד, חדשות טובות לצורכי הקנאביס הרפואי במרשם. אחרי מסוף החודש תחל סופר פארם לספק מוצרי קנאביס רפואיים בבתי המרקחת של הרשת. השירות יוצא בהתחלה במסגרת פיילוט, בו השתתפו כ-25 סניפים בפריסה ארצית, ובהמשך התרחב לכ-50 סניפים. הרשת הציעה למכירה תצורות שונות של מוצרים המופקים מהצמח, ביניהם תפרחת גולמית, יחידות מגולגלות ושמן הצריכה בטיפות. אני אגיד לך מה, 100 יחידות מגולגלות זה נשמע כמו שניצל אחד גדול. נשמע מאוד, אפשר ללכת לסופר פארם לקנות שניצל, אבל לא, אפס, זה קנאביס. כל הסוף מתקשר לאוכל, די, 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 תמר, זה לא עובד ככה. קרינה, אל תגידי שלא הזהרתי, בשורה קשה לבעלי הרחפנים, משרד התקשורת הזהיר כי מי שיטיס רחפן ללא רישיון יצטרך לשלם קנס בגובה 70,000 שקלים. את יודעת מה זה אומר? שכל ילד בשכונה שיש לו רחפן, מעכשיו שהוא מטיס אותו מעל הבית ואסור לו, יצטרך לשלם 70,000 שקל. מה אומר? שכולנו נפשוט רגל. אז א', הפשיטת רגל היא מתחילה בזה שיש לך רחפן, אוקיי? זה גם נכון. אז זה דבר ראשון. דבר שני, שתדעי לך, אני פעם אחת חבר טוב שלי צילם אותנו ברחפן, זה אחלה דבר, כזה מגניב, כזה מלמעלה, אבל הרע שלו, בזזז, אתה בטוח שאלוקים בצורת דבורה ענקית על שם, ברגע שזה נופל לך על ראש, אתה מת. אתה מת. עד כדי כך? כן, וואה, אני מבינה, אני בעד. כל הדברים האלה מלמעלה, מה רב לצלם את ירושלים ככה, עם הנוף היפה, השקיעה היפה היפה, אז כולו רואים שם כמה אנשים. שאנשים שמוסמכים לזה שיעשו את זה. בכל מקרה, מבצע סבתא, עדנה נהרי נהנתה בהתלהבות להצעתו של נתנאל, נכדה בן ה-26 המשוחרר טרי, להצטרף אליו למסע של 4 חודשים בחול. המסע התחיל בסין וימשיך לקוריאה הדרומית, הפיליפינים והודו. הסבתא והנכד, לכבוד המסע, פתחו עמוד פייסבוק בו ניתן לעקוב אחריהם. העמוד נקרא The Grand Adventure. אני יוצאת מהשידור ועושה לייק. אני כבר עשיתי לייק אתמול בלילה. נשמע מגניב. אוי גאד. איזה קול זה. היית יוצאת עם סבתא שלך לטיול? סבתא שלי היא רוסיה. כאילו, מה זה טיול? היא צריכה את החתולים שלה לידה. החתולים. חמודה שלי. היא בלונדינית, מתוקתקת. זה לא רוסיה, את יודעת. גסטאפו, היית יוצאת עם סבתא שלך. כן. היית יוצאת עם סבתא שלי לטיול במרוקו. כזה לראות מאיפה היא הגיעה. משהו בסגנון. לגמרי. נכון. תעשה לי כל היום מופלטת וזה. חייתה, ותראה שוב פעם, הכל חוזר לאוכל, הכל לסדרו. כרגיל. וקרינה, בניו זילנד, ניו זילנד מול המחרסמים. ניו זילנד הכריזה על מאבק חסר
חסר תקדים, השמדתם המוחלטת של המחרסמים עד שנת 2050, המאבק שהוגדר על ידי הממשלה כאיום קיומי, מתחיל את פעולתו על ידי מערכת הסברה בבתי הספר של הילדים, מלכודות והרעלה מהאוויר. אשכרה, רואים מורה, רואים מורה שבעצם מרצה לתלמידים שלה למה ג'וקים ואחברושים ונזיקים הם לא טובים. עכשיו בוא נגיד לך מה הסיבה שם, למה בעצם רוצים להרוג אותם, כי חלק מהציפורים האלה אוכלות את הקנים של הציפורות המיוחדות שגדלות באוסטרליה. מה הבעיה לספק להם עוד אוכל? ציפורת. רגע, עכשיו בוא נגיד לך משהו. פמיניסטית מגעילה. עכשיו רגע. כן. זה הבעיה של ניו זילנד, את מבינה? המחרסמים. זהו, חמודה שלי, אני לא אכפת לי מזה שמורים את הביצים. זו הבעיה שלכם? אין להם פיגועים, אין להם... כאילו החדשות החמות זה יש מחרסמים בניו זילנד. כן, נראה לי הערוץ הטבעי שלהם זה נשיונל גיאוגרפיק. מקסים. פאג בחברה. אנחנו בבאג בחברה, כמעט 50 שנה עברו מאז שנולדה בארץ ילדת המבחנה הראשונה, ידועה בשם רומי נוימארק, מגישת החדשות. לא עברו מאז הרבה שנים וכבר ניתן לראות כי בזכות הפלטפורמה הזאת של בעצם ילדי מבחנה, הזרעה, כל הדברים האלה, הרבה זוגות, נשים מבוגרות וגברים, זוגות הומוסקסואלים, זוגות מטרוסקסואלים, גברים ונשים כאחד, יכולים בעזרתה להביא ילדים לעולם. מתוך המשוואה הזו קיימת גם אוכלוסיית נשים שמגדירה את עצמה כנשים יחידניות. יש להגדיר אותן לביות, יש להגדיר אותן מסכנות, אבל למרות הכל, הם יעשו הכל בשביל הטייטל אימא, גם אם זה בלי אבא. מה דעתך בעניין? תשמעי, אני חושבת שאם אישה רוצה להביא ילד לעולם, שום דבר לא יעצור אותה מזה, והרבה, יש כל כך הרבה נשים מהם שמתנסות בדבר הזה, מה זה מתנסות? שעושות את הדבר הזה, את כל ההזרעה וכל הטיפולי פוריות, וזה מאוד מאוד קשה. את היית מוכנה להביא ילד מתרומת זרע? אם לא הייתה לי אופציה אחרת, כן, אני חושבת... אבל רק אם לא הייתה לך אופציה אחרת. רק אם לא הייתה לי אופציה אחרת, אולי הייתי שוקלת בהורות משותפת משהו בסגנון. אבל להיות אם יחידנית זה קשה, זה לא קל בכלל. לי דורון מלווה ומעצימה נשים יחידניות, מנהלת קבוצת אימהות יחידניות מבחירה. מה שלומך? נעים מאוד. אני מחזירה אותך ליום שבו החלטת להביא ילדים מתרומת זרע. מה השיח שאת מנהלת עם עצמך בזמן ההחלטה? האמת היא שההחלטה הייתה מאוד מאוד מהירה, מלבד הליכים בירוקרטיים שעיכבו אותי. מבחינתי זה היה מהיום למחר. זאת אומרת, אני החלטתי ויצאתי לדרך. לא התברברתי יותר מדי זמן בתוך זה. ואני שמחה כל רגע שבחרתי. באיזה שלב אבל הגיעה ההחלטה? אחרי כמה זמן לצורך העניין שהיית רווקה החלטת, זהו, אני רוצה להיות אימא, ואימא מהסוג הזה. ההחלטה הייתה שמבחינתי ילד זה תוצר של אהבה. ואם אני עושה ילדים, זה בתוך זוגיות, מה שנקרא, מה שהחברה מכתיבה. בגיל 36 זה היה הדדליין שלי, ואז החלטתי שאני נכנסת לתהליך. ולא מחברת בין השניים. זאת אומרת, זה שבחרתי לא לוותר על ההגשמה העצמית שלי ולהפוך לאימא, לא ויתרתי על הזוגיות. אפילו במקביל לתהליך עצמו, הכרתי בן זוג, והיינו תקופה מסוימת, זאת אומרת, את תחילת ההיריון חוויתי יחד איתו. ככה שמבחינתי הייתי שלמה במאת האחוזים, נתתי דדלן של יום הולדת 36, ואז בעצם זה קרה, ביום הולדת 38 קיבלתי, 39 קיבלתי במתנה את הבת הבכורה שלי. זה כמובן לידה וההורמונים שאחרי הם לא דברים פשוטים. לאמא יחידנית אני משערת שהדבר פי 100 יותר קשה. לא היה לך בשלב הזה איזושהי חרטה? לא. לא הייתה לי חרטה, לא חיכיתי לבן הזוג שימתין לי בחוץ יחד עם כל טיפול.
היה בזה משהו ש... זה לא לילות קשים, אבל את הולכת הביתה, אחרי את עוד טיפול, את הולכת לישון במיטה, את מתה שזה ייקלט, אם זה לא נקלט, זה נראה לי תקופה מאוד מאוד קשה, אני לא בטוחה שכל מי שהייתה יכולה לעבור את הדבר הזה. זה נכון, אני יכולה להגיד לך שמה שמייחד אותנו אנשים היחידניות, שבחרו, זאת אומרת, אלה שעשו, שבחרו בהורות יחידנית באופן מושכל, מה שמייחד אותנו זה האסרטיביות, וזה החוסן והחוזק האישי שכל אחת מביאה איתה, כל אחת מצליחנית בדרכה שלה, ואני חושבת שזה בעצם מה שעזר לנו לצלוח בגבורה את כל התהליך. לי יצא לך לדבר עם בנות ששקלו לעשות את ההליך הזה, ואמרת להם, יכול להיות שזה לא יתאים לך, תשקלי את זה שוב? כן, כן. כן, אני מאוד חדה בנושא הזה. כי הם היו צעירות מדי, כי הם היו צריכות לא, עוד תמיכה נפשית מבן זוג. לא, אני לא חושבת שיש לזה גיל. אני חושבת שאם... לא חושבת שיש לזה גיל, זאת אומרת, אם מגיעה אלייך מי ש... בגיל 20 הייתי עושה את זה. גם בגיל 20. אם מגיעה אלייך מי שבגיל 25 ואומרת, אני רוצה להיות אימא. לא משנה מה, את אומרת לה, אם יש לך חושבת חזקה, לכי על זה? לכי על זה, בוודאי. גם בגיל 25 זה לא להתייאש קצת מהאהבה, להתייאש קצת מהעניין הזה של זוגיות? א', זה לא להתייאש, זה להבין שאפשר להגיע, להציף כמה מטרות בחיים, וזוגיות היא אחת מהן, והורות היא אחת מהן, ואי אפשר לוותר אחד על השני. אז לא בגלל בן זוג אני אוותר על ההורות, ובגלל ההורות אני אוותר על בן זוג. אז במובן מסוים מתייחסת להורות כאיזושהי מטרה שצריך להשיג, לפי מה שאני מבינה. במידה במישהו רוצה. לא כל אחת, בדיוק. אז מי שבאמת בשלה ומוכנה לזה. אוקיי. כאילו את לא בשלה ומוכנה לזה, זה שהסביבה תפעיל עלייך לחץ, ואת תעשי ילד, את תעשי עוול גם לו וגם לך. כן, אבל יש... מי שמתאבטת איתי, גם אם זה בקבוצה, אני מנהלת הרי קבוצת פייסבוק של נשים יחידניות, בקבוצת וואטסאפ, הם יודעים שאני אומרת את מה שיש, בצורה הכי חדה. ישירה. מבלי חלילה, וישירה בדיוק, מבלי לפגוע חלילה, אבל כן. את יודעת, זה מנהל איזשהו משהו בראש. כן. במחשבה, ומעברר את המחשבה, ואומר, רגע, האם באמת אני מוכנה להיכנס לזה? אז אני רצה על זה בכל הכוח, כן. אני מה שנקרא שואטת אל המטרה. לי, אני לגבי המטרה, הבנתי שכן קיימת אופציה לאימוץ פתוח, שזה כמו אימוץ שאנחנו מכירים, שבגיל 18 ילד יכול לפתוח את התיק ולראות אם האב השאיר לו מכתב או איזשהו... מדברת על תרומה פתוחה. כן, תרומה פתוחה. כן, בשיחה... אבל זה לא קורה עם תורמים ישראלים, זה רק בנקים מחול. סליחה, רק בנקים מחול, סליחה, תורמים מחול שאפשר להביא אותם באופן פרטי דרך בנקים כאן בארץ. וזה משהו שלא היה רלוונטי עבורך? זה היה משהו שעבר לי במחשבה, וחשבתי ולקחתי בחשבון אופציה שאני אגיע לגיל 18, זאת אומרת, הילד שלי יגיע לגיל 18, ולא יחכה לו מכתב שם, ואיזה עוגמת נפש יצרתי עבורו. על אותו משקל של זוג הורים ועכשיו ועכשיו במובן מסוים את חושבת שזה יותר טוב? כן, עכשיו אין לו אפילו במה לאחר, זה צורך העניין. נכון, ודאי שיש לי שתי בנות שיהיו בריאות, אחת בשנתיים וחצי, אחת בשלושה חודשים. תודה, אני בת 41, ושאני אבדל לחיים ארוכים ליהנות מכל שלב שלהם בחיים ובגדלות ובהתבגרות, והן יודעות מיום, זאת אומרת, ביום המשפחה, הבת שלי יודעת שכולם אמרו אבא, אבא. היא אמרה אבא על סבא, אבא וסבא. זה מבחינתה, כי היא שומעת שאני קוראת לו אבא. אבל היא יודעת שלה אין אבא, ומי זה המשפחה? זה המשפחה שלי, זה אמא שלי, זה לי, זה סבתא, אנחנו מציינים את מה שיש, לא את מה שאין. אבל היא רואה שלך יש אבא. את מרגישה בתור אימא לילדה שלה חסר עוד דמות כזאת, או שהסבא מספיק לה? כי באיזשהו מקום נכון אתם... הסבא לא ממלא חלל של אבא, הוא ממלא חלל של סבא. זאת אומרת, הוא בתפקיד הסבא. אז את לא חושבת שבמעשה שלך, זה שהבאת אותה כביכול לפני שהייתה לך זוגיות, לפני שהייתה לה את היכולת, לפני שלילדה שלך היה יכולת להיות לאבא ממשי, את לא חושבת שזה איזשהו מעשה אגואיסטי? את פוגעת בילדה שלך, אין לה אבא כרגע. בואי נתחיל מזה שילד בכללי הוא צורך אגואיסטי, או של בן אדם אחד או של שניים. זה נורא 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 תלוי איך את בוחרת לעשות את זה. Okay. אני חושבת שאני בחרתי במאת האחוזים, בצורה מאוד מאוד ברורה ומושכלת עבורי, שאני צריך להיות לה, הגב והחוסן הנפשי והפיזי וכל מה שרק אפשר, כלכלי וכל מה שאני צריכה כדי לגדל אותה. ואני יודעת שמבחינתי אני אעשה את המקסימום,
והיא תגדל ל-100% משפחה. זו המשפחה שלה, כי אני לא חושבת, יש היום הרבה סוגים של משפחות. יש משפחות שהן חד מיניות, שאני חושבת אגב שזה יכול לייצר בעיה, בעייתיות אחרת שצריך יהיה להתמודד איתה, אולי אפילו קשה יותר, אולי קלה יותר, יש שיגידו, כל אחד תלוי באיזה סירה הוא נמצא. אני חושבת שאני בחרתי את הטוב ביותר עבורה, כי אני שלמה עם התהליך שלי. אני עשיתי את זה מתוך רצון. אין לך איזה פחד שעוד כמה שנים תגיד לך? אני לא, אני בכלל, יש עכשיו איזושהי סערה בנושא של החיים, החיות. נכון, נכון. אני יכולה להגיד לך שאני רחוקה מזה, אני בטוחה היום... את לא מחפשת את האחאות של, או החיים של הבנות שלך? לא, לא מעניין אותי, שיהיו בריאים איפה שהם נמצאים, אין לי שום קשר. אם היה ובמקרה אני אפגש, אם... אז אני לא אתכחש לזה, אז אוקיי, אז האמא תדע ואני אדע ואני אמשיך הלאה בדרכנו. אם נהיה חברות למשהו אחר, אבל לא משהו שאני הולכת באמוק ומחפשת. כן. אני לא מחפשת לבנות שלי משפחה. יש להם אחת את השנייה כאחיות, יש להם את אמא שלהם, יש להם את הסבים, כן. סבא וסבתא, ויש להם דוד ובן דוד ודודה, וחברים טובים שמקיפים אותנו. ושכנים, ומבחינתי זה המשפחה שלהם, זאת אומרת, סביבה קרובה זו המשפחה של הבנות שלי. כן, לי, הם לא צריכים לחפש מישהו זר כדי למצוא בו, להתעלות בו למשהו. כן, לי בשיחה הקודמת, בשיחה מקדימה איתך, דיברנו באמת על תרומה פתוחה ועל כך שאת שאלת את האופציה אחת מהסיבות שרצית גם 100% שליטה בחיים של הילדות שלך. נכון, אני בחרתי בתרומת זרע ולא בהורות משותפת לדוגמה, או לחלופין תרומה פתוחה שיום אחד מישהו יבוא וישנה את זה באופן כזה או אחר, כי רציתי בעצם 100% שליטה על החיים של הבנות שלי, לדעת שאני מנהלת את זה, ואני לא צריכה לחשוש ממה יגיד הצד השני. אוקיי, היום... או לחלופין, את הרווחג לעבור לבד ולא איתן. כן, כפי שאמרת, את יוצאת היום לדייטים, וכשאת יוצאת לדייטים, אז יש, את לא רואה את הגבר מולך כאב פוטנציאלי שיכול להיות עבור הבנות שלך? לא, מה פתאום, ממש לא. הבנות שלי הם שלי, הם לא מעניינות. תראי, אם אני אכיר בזוג שאנחנו נעבור לחיים משותפים ביחד, ויש בינינו כימיה מאוד טובה, והוא יסתדר עם הבנות, מצוין, אם הוא לא יסתדר עם הבנות, הוא לא יהיה בן זוג שלי. זה מאוד מאוד, זה שלי, קודם כל. זה שלי וזה שלי, זה, אני אמרתי את זה בשיחה מקדימה ואני חוזרת, זה כמו לנסוע, אחד נוסע בכביש מספר 2 ועושה כמה עצירות בדרך, אחר נוסע בכביש מספר 4 ואחר נוסע בכביש מספר 6. אני את הבנות שלי בחרתי לעשות בלי רמזורים, בלי תמרורים, בלי, פשוט לנסוע. ואיך כבר, איך, איך כבר הם בעצם בדייטים מגיבים לנוכח העובדה שאת עם היחידנית? תראי, בגילי, אילו הייתי בת 20, אני מעריכה שאולי היו משתקלים על זה בעין קצת שונה. בגילי, גם כשאני משוחחת עם גברים, או שהוא גרבק ולא כל כך בעניין של ילדים, או שהוא עוד לא התפנה לזה, ולא תמיד זה מתאים. או לחלופין, הוא מסתכל ואומר, וואו, כל הכבוד, ישר כוח, בלי מזונות, בלי בלגנים, ולפעמים זה יותר קל לגבר להיכנס לסטטוס כזה. כי אין כאן מישהו שייכנס לו לכם וגיד, לא, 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 אתה לא תיקח את הבנות שלי לחוץ לארץ, ואתה לא תיסע איתם לפה ולא תלך איתם לשם. לחוג הזה כן ולחוג ההוא לא. אז זאת אומרת שיש כאלה ויש כאלה. יש כל מיני, זה מגוון מאוד. לידורון, אני מודה לך. תודה. ושיהיה במזל. תודה, תודה, אמן, ובהצלחה לכל מי שתבחר בדרך. אגב, כדאי שתעלו גם קישור לקבוצה שלנו בפייסבוק. אנחנו נעלה בשמחה. תודה רבה. תודה, יום טוב. תקשיבי, תמר, כל ההליך הזה מעלה הרבה שאלות, לגבי אם זה נכון או לא נכון, כמובן, לעולם לא תהיה תשובה החלטית. מה שכן אני יכולה להגיד לך, שאין יצר יותר חזק לאישה מהרצון להיות אימא. מה עם הילדים? נכון, בדיוק בשביל זה קבוצת פייסבוק העונה לשם אחאים ואחאות, קבוצה נועדה לבדוק התאמה בין התרומה ששימשה אותם בלידה לבין מקרים נוספים, מה שהוביל לחשיפה של יותר ויותר מקרים של אחים מאותה תרומת זרע, מה שמכונה אחאים או אחאות. מתן, מנהל קבוצת הילדים הבוגרים, מתן מילס, שלום. שלום. אז אתה גיליתי שיש לך שני אחאים מאותה תרומת זרע. אתה בשלב כבר שאתה מגדיר אותם כאחים של ממש? כן, אנחנו לא משחקים בהגדרות האלה יותר מדי. בוא נגיד את האמת. פשוט נפגשים, מבלים, ומשפחה. הבנתי. היו פעמים, לצורך העניין, במקומות המוניים, שהייתה לך איזו מחשבה בראש, שיכול להיות שאחד מהנוכחים יכול להיות אח שלך, או אחותך לצורך העניין? לא.
ברור, מה זאת אומרת? ראינו תמונה שלך ושל... כן, אח שלך, אתם דומים פלאים של אחאי שלך, אם אני לא... אני חושבת של אח שלך, אתם דומים פלאים, כאילו מעניין אותי, אתה הולך בקן, אתה רואה עוד מישהו עם עיניים כמו שלך, אופה, יש מצב, משהו בסגנון? אני אגיד לך עוד יותר. יש הרבה מאוד מקרים שאנחנו פוגשים אנשים חדשים. פתאום מגיע מישהו חדש לחיים שלנו בדרך כזו אחרת. עוד אח או... לא, סתם מישהו חדש שאנחנו פוגשים. נכנסנו עכשיו לעבודה חדשה, בסדר? כן. והבן אדם חדש אומר לנו, וואו, איך אתה מזכיר לי את... ואז הוא אומר לך איזשהו מישהו דמדוד רחוק או משהו כזה. ורוב האנשים איך הם מגיבים, יש כאלה שיהיו סקרנים ויגידו, תראה לי, ואני תמיד אומר, אתה יודע מה, תראה לי, אולי זה אח שלי. ברצקן, וואו, כן. זה משפט שחוזר בתוך זה. אנשים לא כל כך מבינים, מי שלא מכיר את הסיפור שלי אישית, אומר לי תמיד חושבים שאני צוחק עליהם. אבל אני בדרך כלל כן רוצה לראות תמונות, וכן רוצה לראות הלאה, כי אין לדעת. תקן אותי אם אני איזשהו טועה, אבל משהו בחיפוש הזה, כמו שאמרת מקודם, שתראה לי, אולי זה... יש פה איזושהי תחושה של חוסר ואי ודאות שכאילו בכל מקום יכולים להיות עוד אחים שלך, כל מקום יש לך כביכול עוד פוטנציאל לפגוש עוד מישהו מאדם שלך. איך זה לחיות בתחושות האלה? כן, אבל אני חושב שאת לוקחת את זה למקום שהקונוטציה היא קצת שלילית לגבי חוסר או אי ודאות. זה דווקא נובע ממקום מאוד סקרן, מאוד מתעניין, מאוד בדברים... לא מפחיד אותך שפתאום נכנסו לך עוד אנשים חדשים לחיים שלך? כאילו, לא, נכון, אח, אחות, נחמד, אבל כאילו פתאום יבואו לך עוד שבעה אנשים. שמענו על אנשים שמצאו עוד 10 החיים והאחאות שלהם. זה המון, זה עוד תיק שלהם. כן. יש גם יותר, אני כבר אבוא ואגיד לכם. יש סרט שמדבר על גבר שפתאום גילה שיש לו איזה למעלה מ-400 ילדים, אז בראש שלי כשאתה מדבר על זה, אני פתאום רואה עוד... 500 ומשהו, כן, הטעות הגדולה עם וינס בונד, כן. שזה אדפטציה לאיזשהו סרט קנדי, אם אני לא טועה. אבל כן, אבל זה לא, אין שום דבר מלחיץ. אני יכול להגיד לך, אני עצמי עבר לי דבר שניים בחיים שלי, וגם כשהיה לי את המצ' הזה בזמנו, אני זוכר, שדיברנו על זה ואני אמרתי, אני מוכן, זה לא באמת מרתיע אותי בצורה כזאת, כי דווקא יש משהו מאוד מחבק בזה. אז אתה אומר שאתה, לצורך העניין, האי ודאות היא... דווקא פה משחק לטובתך. כן, אני לא נכנס לזה לאי ודאות, תקשיבי, זה... אבל אתה חושב שאתה מיוחד בזה שאתה תופס את זה בצורה סקרנית? אני לא מיוחד, פשוט זה עניין של פרספקטיבה. וברגע שזה נכנסים לזה, כשהילדים יותר קטנים, זה כן יכול להיות איפשהו יותר מעיין ויותר מפחיד. ברגע שהחבר'ה הם גם בוגרים, אני מדבר איתך על התמות סביב הקבוצה של חבר'ה בני 40 כמעט, או מעל 40, באיזושהי צורה בוגרת, אנשים שכבר בנו משפחה, והם לא מפחדים מזה. אוקיי, כי אני יכולה להגיד לך שיש איזושהי תחושה לרוב ילדים מאומצים, שהם גדלים למין תחושה כזאת שהם לא, או שלא רצו אותם, או שאיזה שהם חוסר, ועניין של חיפוש תמידי, אתה לא מרגיש את הדברים? כן, אבל אני קצת לא אוהב כשמשווים ילדים מתרומת זרע לילדים מאומצים, זה נושא וזה נושא. שני דברים שהם שונים לגמרי מבחינתי. מה שונה אצלך? אתה גדל, כשמישהו מאומץ, הוא יכול לחשוב מישהו רצה אותי, מישהו לא רצה אותי, כן לפגוש אותו או לא לפגוש אותו, פה אני יודע שרוב הסיכויים שאותו בחור הלך, תרם, רצה להתפרנס בתקופה שהוא היה סטודנט, בתקופה שהוא היה חייל, או לא משנה מה. אין פה איזשהו חיפוש אחר התורם או דברים כאלה. זה מעניין, זה מסקרן והכל, אבל אין לתוצאת אישה יותר קשוחה. כל מה שיש זה איזשהו רצון להגיד תודה, בסופו של דבר מישהו פה במרכאות עשה איזושהי טובה לאימא שלי, ובזכותו אני פה נמצא, זה הכל. שאלה לסיום, אתה שולל או לא שולל את האפשרות העתידית לצורך העניין להביא ילד משלך מתרומת ביצית? וואו, אני אפילו לא חושב, אני חושב את דעתי. אותי את זה אף פעם, רוב הפעמים שואלים אותי אם אני מוכן לתרום זרע בימי דעתי. זו שאלה ה-obvious, אבל בגלל זה אני לא אמרתי, אני לא אתעסק את הסטודנט או לא, אבל האם... אני יכול להגיד לך שעם כל האימהות היחידניות שאני מכיר, ואני מכיר לא מעט, אני מעריך אותן בצורה מטורפת, ושיש בזה הורות שהיא הרבה יותר קשה מן הסתם מבחינה סוציו-אקונומית ומבחינת החיבור, ולא הייתי שולל את זה, לא, לא הייתי שולל את זה גם על עצמי. הבנתי. בסדר גמור. תודה רבה לך, מתן. בכיף. חדשות טובות. וואי, זה היה... אני כאילו אגיד לך מה, אני יוצאת מהרעיון, משתי הרעיונות האלה, א', בתור
מין, כאילו מין סיסמה כזאת, אימהות יחידניות, זה משהו מיוחד, זה משהו אחר. זה משהו שלא ראיתי. זה, תשמעי, היא, עלי הזאת נשמעה כמו, באמת, היא לביאה אחת גדולה, וזה היה מדהים מה שהיא אמרה. ובאמת היא, כאילו, היא באיזשהו שלב בחיים שלה, עשתה את הסוויץ' הזה, והחליטה שהילדים קודם, האושר שלהם ילדים קודם, והאושר שלהם מזוגיות, תהיה במקום השני, וזה הקרבה עצמית לפעמים. אוקיי. יפעת קליין. חדשות טובות. חדשות טובות אכן כן. אז היום אנחנו נתעסק בנושא שמאוד מאוד חיובי בצד האחד, ובצד השני כמובן שיש פה איזשהו קאץ' כמו בכל כתבה. אין, אצל ישראלים אין דבר. חייב איזה משהו. חייב איזה משהו. כן. אז היום מה שאנחנו נדבר זה על אליפות בתחרות רובוטיקה ותכנות לילדים. מה שקרינה עושה כל יום בצהריים. קרינה בונה רובוטים כל יום. קרינה מתכנתת רובוטים, פה אנחנו מדברים. קרינה רוצה להיות מתכנתת רובוטים, אולי ככה להרוויח כסף. זו השאיפה. עוד את ההדסטארט הזה. ההדסטארט הזה, כן, זה נבחרת של ילדים שזכו במקום הראשון באליפות הרובוטיקה והתכנות של ישראל. בעצם הם ילדים בכיתה ח' ממודיעין, שהקטש הוא שהם הולכים בעוד 4 ימים להתחרות באליפות העולם הארצית ברובוטיקה ותכנות. אבל מימון עצמי, משרד החינוך לא מממן את זה, ולכן נפתח פרויקט ההדסטארט הזה. בחברה המודרנית היום, הטכנולוגיה והקדמה הטכנולוגית מהוות את תחום ההתעסקות המרכזי של האנשים. אחת כמה וכמה בתחום החינוך של הדור הצעיר, דור ה-Y במוסדות החינוך. בין אם זה בתחום המתמטיקה, בין אם זה בתחום הסייבר והמחשבים, ובין אם זה בתחום הרובוטיקה הממוחשבת והתכנות. לפני כחודשיים רוכזו מיטב נבחרות הילדים, לומדי הרובוטיקה והתכנות בבתי הספר, לתחרות האליפות הארצית, ה-FLL, שבה תיקבע הנבחרת הטובה ביותר בארץ בתחומים אלו יחד עם תחום המתמטיקה. כשאליפות זו כמובן הייתה מחולקת לשלושה מקצים על פי מוסדות החינוך. יסודי, חטיבת ביניים ותיכון. בעקבות תחרות זו, מקרה הבוחן שלנו היום הטכנולוגיה והקדמה הטכנולוגית מהוות את תחום ההתעסקות המרכזי של האנשים. אחת כמה וכמה בתחום החינוך של הדור הצעיר, דור ה-Y במוסדות החינוך. בין אם זה בתחום המתמטיקה, בין אם זה בתחום הסייבר והמחשבים, ובין אם זה בתחום הרובוטיקה הממוחשבת והתכנות. לפני כחודשיים רוכזו מיטב נבחרות הילדים, לומדי הרובוטיקה והתכנות בבתי הספר, לתחרות האליפות הארצית, ה-FLL, שבה תיקבע הנבחרת הטובה ביותר בארץ בתחומים אלו יחד עם תחום המתמטיקה. כשאליפות זו כמובן הייתה מחולקת לשלושה מקצים על פי מוסדות החינוך. יסודי, חטיבת ביניים ותיכון. בעקבות תחרות זו, מקרה הבוחן שלנו להיום יהיה פרויקט Head Start שיזמה נבחרת האלופה של מקצה חטיבת הביניים, חברי קיפה בוץ, חבורת תלמידי כיתה ח' מבית הספר המתבנים שבמודיעין, שנוסעת לייצג את מדינתנו בתחרות הרובוטיקה שבאסטוניה, שעתידה להתקיים בעוד 4 ימים. בית התחרה אל מול 100 נבחרות מ-80 מדינות ברחבי העולם. אז למה נוצר הפרויקט הזה, אתם שואלים, ולמה צריך את הציבור בעניין שכולו צבוע בוורוד? מה שלא כל כך צבוע בוורוד בכל הנושא, היא העובדה שייצוג המדינה אינו ממומן על ידי המדינה ומשרד החינוך. מבולבלים? גם אני. במקרים בהם נבחרות ישראליות נבחרות לייצג את המדינה בחו"ל, הראשונים הרי שיגיעו לחגיגות התקשורתיות ולאהדה המסיבית הם אנשי משרד החינוך, אבל כנראה כשמדובר במימון של ממש לנושא, הנושא נשאר בגדר המלצה בלבד, וכאן נכנס ציבור לעניין. נכדי להירתם ולגייס את סכום הכסף המתבקש על מנת לאפשר את ייצוג המדינה. 10,000 שקלים. מתוכם עד עכשיו גויסו במסגרת הפרויקט 9,070 שקלים. לפני מספר ימים נבחר תלמידי כיתה ז' זכו באליפות בתחרות הרובוטיקה והתכנות ה-FLR, גם היא במסגרת משרד החינוך. אז השאלה המתבקשת היא יותר מברורה: למה משרד החינוך לא מממן את ייצוגה של נבחרת אותם התלמידים לתחרות הרובוטיקה והתכנות באסטוניה, ובמקום זה הוא מוביל שוב למצב שבו הציבור הרחב נקרא לעזרת הפרט, ושוב פעם הישראלי היפה יוצא אל האור? אז כשביקשתי את תגובת משרד החינוך לנושא, נאמרו לי הדברים הבאים, ואני מצטטת. משרד החינוך דואג להשכלתם של דור העתיד על כלל המקצועות והתחומים. ייצוגם של חברי קיפה בוץ באליפות הרובוטיקה העולמית באסטוניה, מהווה למדינה ולנו כמשרד החינוך גאווה וסיפוק רבים. בכל הנוגע למימון ייצוג המדינה באליפות, הנבחרת לא העלתה בקשה למימון מלא ואו חלקי בהוצאות העולות מכך. במידה והיו מעלים שאילתה בנושא, הנושא היה נשקל ועולה לוועדה. חברי משרד החינוך היקרים,
למה הם צריכים בכלל לבקש מכם לממן ולא מקבלים את המימון באופן אוטומטי? הכל כשהם הולכים לייצג את ישראל בחול, והכל התחיל בכלל מאליפות ארצית שהתקיימה במסגרת משרדכם. אז זו התשובה שקיבלתי לשאלה הזו, ושוב, אני מצטטת. משרד החינוך מחלק את תקציביו בין כלל תחומי ומוסדות החינוך בארץ בצורה שווה, לאחר בדיקה מעמיקה ומחשבה רבה בכל הנושאים. כבר תקופה לא מבוטלת של 200 שנים, שהעולם מתקיים באמצעות המצאות שרובן נהגו על ידי יהודים ושינו את פני ההיסטוריה. הנה, קחו לדוגמה את איינשטיין, ניוטון וגוטנברג. אז למה לא לפתח את המוח היהודי כשהוא עוד צעיר ולעודד את המוטיבציה של התלמידים במוסדות החינוך השונים באמצעות מימון מלא ואוטומטי של הייצוג וההשתתפות שלהם בתחרויות בחו"ל? משרד החינוך היקרים, יכול להיות שמרוב מחשבה עמוקה בנושאים אחרים שכחתם להשקיע מחשבה קטנה ונישתית בנושא הזה, והובלתם את העניין למצב שבו הציבור מממן את ייצוג המדינה ולא המדינה עצמה. נקווה שהמצב ישתפר עד התחרות הבאה, כי המצב שבו ממוקמת התחרות הזו הוא עגום ונמצא כלוט בערפל. מי יודע, אולי האדם הבא שיעלה איזה תורת פיזיקה קוונטית מהפכנית או איזה תרופה מהפכנית חדשה לסרטן, יהיה בכלל איזה נוצרי או אמריקאי במקום היהודי הנבון, כי פשוט המוטיבציה ומוסר הלימודים ירדו. אני גם כתבה ממש מרתקת, משרד החינוך, יש איזה באמת תמיד איזה מין מחשבה שהם לא מחלקים כראוי את הכספים שלהם, כמו שנאמר, בתקווה שזה ישתנה עוד בעתיד. נפל ברשת. היום נביא לכם את השאלות הכי מצחיקות / הכי מעניינות שהיו בקבוצות הקונפשן. תמר? כן, אז טוב, הפעם את רוצה להתחיל? כן, אני אתחיל. סבבה. טוב, אז ככה, אז זה הולך כך, זה ב-Ask People, מאוהבת בבוס הנשוי והמבוגר שלי, כבר בעיה, איך להתמודד עם זה? יש לי את הבוס הכי נחמד, הכי חתיך והכי נעים וחכם, הוא אף פעם לא כועס, הוא נראה צעיר מאוד לגילו, יש לו אישיות מדהימה, הוא גבוה ויש לו עיניים כחולות, הוא מצחיק וחברמן, הוא נשוי עם ילדים, הוא מבוגר ממני בהרבה, אני לא מסוגלת להסתכל לו בעיניים, תעזרו לי, מה עושים? אין אפשרות לעזוב את מקום העבודה, צריכה כסף ואין עוד מקומות עבודה. בוא אני אגיד לך משהו, התשובה בגוף השאלה, הגבר נשוי, כן. יש לו טבעת. אז ביץ' פליז. ביץ' פליז. מוב און. אוקיי. לגמרי. עכשיו, שימי לב, הבן זוג לא משלם עליי. אוקיי. הנה אני רואה, בן זוג לא משלם, למרות שהוא מרוויח פי ארבע ממני, איך לרמוז לו. וואו, היא כתבה פה ממש מגילה. מגילה. נשמע, כן, נשמע שזה ממש כבד עליה. דורית, היא ב-18. ילדונת. אוקיי, אנחנו מתחילת הזוגיות, ובן הזוג שלי גדול ממני, הוא מבוסס, הוא מרוויח פי ארבע ממני, או אפילו קצת יותר. וואי, פי ארבע ממנה. מה, כן, זה המון. אוקיי, גדול ממני, זה גם שאלה. בדייט הראשון הוא שילם, בשני יצאתי לשלם מתוך נימוס, ולאחר מכן שלנו יכול דייט חצי-חצי. הוא אף פעם לא התנגד, אפילו לא לשנייה, כשיוצאתי את הארנק מן התיק. יש לציין שאנחנו יוצאים כבר רק לבתי קפה, כך שהסכום לא עולה על 200 שקל. הוא חבר תקופה שזה מפריע לי וכבר מוריד לי את החשק כלפי הבן אדם. לפני יומיים החלטתי לא לשאת את היד לחשבון, והוא פשוט שאל האם אני משלם במזומן או אשראי. אני חושבת כי הוא רוצה לשלם באשראי. ואז הוא אמר, אוקיי, אז נשים כל אחד 100. הסכמתי, אבל הרגשתי שוב שאני מתחילה לכעוס מבפנים. הוא יודע מה המצב הכלכלי שלי, ואני לא חושבת שהוא צריך לשלם על הכל, ואני משלמת עוד כסף על נסיעות אליו ובאהבה, אבל זה פשוט נושא שמציק לי מאוד. יש דרך שבה אפשר לרמוז לו שאני רוצה שהוא ישלם יותר? אני כבר נמאס לי מהשאלות האלה, אני אגיד לך למה. כאילו מצד אחד מרגיש, אוי, אני הבחורה, זה בנהוג, צריך לשלם. אבל יאללה, אחותי, התקדמתם כבר שלב בקשר, התחלתם בשלב שאתם משלמים. מה זה? חצי חצי, כבר לא צריך כאילו להסתיר, אוי, זה... יאללה, חצי חצי, שניכם שותפים. לא נכון, לא נכון, לא נכון. אני חושבת שגבר בהתחלה צריך לשלם על האישה. כאילו... איז מצטערת דורית בת 18, אני מרשה שאת קצת לא הכי חכמה, כשהיא בדייט השני, קצת לא לשלם חצי חצי, מה זה מתוך נימוס? את יודעת, זה שלך. מה זאת אומרת זה שלך, אחותי? באיזה עולם את חיה? אישה אוהבת אישה, אוי, נו, באמת. לא, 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 את יודעת מה? הנה מדברת הפמיניסטית. לא, לא מדברת הפמיניסטית, אני אנקה, אני אעשה, יאללה. לא, אני אגיד לך מה, אני חושבת שאם אנחנו עומדות בשביל עצמנו ואומרות, אנחנו יכולות לעשות ככה, אנחנו יכולות להתסמת
עושים, אנחנו יכולות לעשות הכל. חמודה שלי. אני לא מבינה מה הבעיה שנשלם על עצמנו בדייט לפחות 50%. הצעת חוק. דייט ראשון זה נחמד. הצעת חוק. מי שאומרת שהיא יכולה לעשות את כל הדברים האלה, שתשלם על עצמה, מי שלא, כמוני, שגבר שלם עליי, מה זאת אומרת? אני רוצה שהגבר יוריד לי את הצנצנת מגבוה מלמעלה. אבל זה בגלל שאת נמוכה. את רוצה את זה כי את רוצה שהוא הגבר יעשה את זה? כן, כן, כן. אוי, נו, קרינה, תעשי לי טובה, אבל את כל כך הרבה יותר מזה. לפה לתוך זרועותיו. די, נו, את קרינה, את כל כך הרבה יותר מזה, די. אוי, סליחה, מה רע להיות... אני לא, כאילו שוביניסטית, יש פה הרבה בנות שהסכימו איתי, אבל יש פה תגובה מצחיקה, תגיד. בוא אני, כן, אני, כשקראנו את השאלה הזאת, כשקראנו את השאלה הזאת, עלתה פה איזו תגובה שאני מאוד מסכימה איתה. מישהו שקוראים לו, שאינו יודע לשאול, בן 19, ענה לה כזה דבר. סתם שאלה. איך זה שבמקרה, את יוצאת עם גבר שמרוויח משכורת כזו גבוהה, יש מצב שאת גולדיגרית במקרה? אולי הוא לא רוצה לשלם עלייך דווקא מתוך קמצנות, הוא רוצה לוודא שאת איתו, הוא רוצה לוודא שאת איתו, בגלל לאהבה אמיתית ולא כדי לנצל אותו כספית. מצד אחד, כל מי שיש לו פין הוא פריולוג, פטריארך, שוביניסט, מדכא ונגד שוויון, ומצד שני, שזה נוגע למערכות יחסים, אתם דואגות להזכיר לגבר שאתן נשים ושאתן רוצות שיתייחסו אליכם כמו נשים. כלומר, שיתנו לכם את יחס מיוחד מועדף. תקופת האבירות נגברה מותק, רציתם זכויות כמו גברים, רציתם כבוד כמו גברים, קיבלתם יותר פריבילגיות מגברים. אז אל תתפלאו שמתייחסים אליכם כמו גברים בזוגיות. תפסיקו להיות חזירות, יש גבול עד כמה אפשר להיות אנוכי. אתן רוצות שוויון, אבל יחס מיוחד, וגברים פשוט רוצים לא להתחתן איתכם יותר. תוכלית הדייסה מותק. אז א', מאוד אוהבת את המותק הזה. כן. ב', אני אגיד לך מה, כאילו אני מסכימה איתו, אבל טיפה הוא יותר מדי תקיף. יש פה מן הנכון, אנחנו מתלוננות שאנחנו רוצות שוויון וכל הדברים האלה, אבל מי זה? שוב פעם, תלוי מי מתלוננת, אני פחות מתחברת לזה, יש פה אחת שדווקא אני אוהבת את מה שאתה, מה זה אוהבת? יש מוקצן ויש מוקצן, היא קצת מוקצן מדי, וזה הולך כך, הייתי יוצאת עם בחור שיש לו רכב מביך, היא בת 27, אני פונה לבחורות שנראות טוב, אני ואת כנראה ש... חלק מהמשוואה מן הסתם, לא? איזה חמודה, אז תחום מן התגובות של בחורות קניות ומכוערות, תודה. הייתי נרצות עם מישהו שיש לו רכב פשוט כזה בסגנון פורד פוקוס, אולי 2005 גג, אבל נראה ממש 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 טוב, אני קוראת כאילו, כי ממש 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 טוב. בנות, העובדה שהוא נראה מעולה, קצת מחפה על חשבון העובר ושב שלו, אבל התרגלתי כבר לסגנון חיים מסוים. לאקס שלי, אוח, הנה. לאקס שלי היה ג'יפ חדש של לקסוס, ופתאום שאירו אותי בפורד פוקוס, ויושב במסעדות של מעמד הביניים, מביך אותי. וואי. אימא, עוד פעם הגולדיגריות האלה. כמה אפשר לשמוע... די, אני לא יכולה. באמת, אני לא כזאת ממומרת על החיים שלי. איפה היא לא... מה עם הגולדיגרית הזאת? שתדעי לך, אני יצאתי עם בעלי, והיה לו רכב כזה לבן של פעם... כזה, לא גולדיגרית, טרנטלה, שהיום בבוקר נזכרתי, כשהיינו נוסעים, אם הייתי עושה ככה עם ההגה, האוטו היה כזה ממש זז. גם האוטו היה זז. תגידי, פורד פוקוס זה אחר רכב, חמודה שלי. פורד פוקוס זה רכב מעולה, והגולדיגרית הזאת היא פשוט יוצאת לשם הכסף. מה יהיה איתכם נשים שיוצאות בגלל הכסף? קומו, תעבדו, תרוויחו כסף, תיסעו לחופשות שאתם רוצות, תקנו את הרכבים שאתם רוצים, את התיקים של גוצ'י, של שנל, מה שתרצו. למה להישען על גברים? כי למה לעשות את כל מה שאמרת, אם יש גבר שמפרנס ושהוא יעשה את זה בשבילנו. למה? כי יש לך סועלת בחיים. אני מסכימה איתך במובן מסוים, אבל שדעת, יש כאלה שפחות מסכימות איתנו. לא יודעת, מרגיש שיש תועלת בחיים מעבר לשבת כל היום בברכה ולשתות קוסמופוליטן. אביבית בר זוהר. כן, אביבית. איך לכבוש את הגבר שלה. לגמרי. טוב, אני חושבת שיקירתי בת 27, תראי יותר סרטון של אביבית בר זוהר, אולי ככה תלמדי. שרת התרבות והספורט. איך אנחנו אוהבות ספורט, אה? מה זה? חבל על הזמן, כרגיל. כל יום... כל מי שרואה את התוכנית יודע שאנחנו אוהבות ספורט. כל יום אנחנו עושות ספורט. נראה לי במקום הכל בויניקיות, היינו צריכים לקרוא את זה הבטטות. הבטטות, הבטטות שרוצות לעשות ספורט, משהו בסגנון.
כן, מה אני אגיד לך, אבל בכל מקרה יש משהו קצת מעורר, גם זה באמצע, את יודעת, השעה שלנו להרים, להתמצח, שנעשה כמה תרגילים לפני? אוי, לא, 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 קרינה יתפס לך שוב פעם עוד שריר, ואני לא רוצה, אחת, את יודעת... שתיים, אוי, לשלב ידיים, שלוש, ארבע, מההתחלה. לא, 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 בלי מההתחלה, אנחנו ישר פונות לשרת התרבות והספורט שלנו. ליז, אז אהלן, אהלן, משמעות. בסדר גמור, את מביאה לנו כושר שלא מצריך שום מכונות פופולריות כמו שאנחנו מכירים, מחדרי הכושר. יש בו מכונות, אבל לא כל המכונות, בואו נגיד ככה. הספורט שאני מביאה לכם היום הוא בעצם קרוספיט, למי ששמע, לא שמע. מה זה קרוספיט? קרוספיט בכלל. אז זה שיטת אימון שהיא מאוד, זה אימוני כושר פונקציונליים, מתמקדים בשיפור כל מרכיבי הכושר, וזה בעצם אימונים אינטנסיביים ועצימים. מה זה אומר עצימים? זה אומר שאנחנו כל פעם מעלים משקלי, לא דווקא כן, תתפלי. זה מעצים אותך, להגיד, תגידי בתוך קרוספיט, וזה כבר יעצים אותך, תשים ממגבת עלייך, איך את רוצה להיות ככה אקסקלוסיבית? לשים איתי, תסכים איתי את חדשות, תשים ממגבת, אני הולכת לקרוספיט, עצימים. כבר יש לי תור מחוץ למכון כושר שם. אז זהו שלא. זה אמנם מעצים אותך, כי פתאום אתה נכנס לכושר וזה, והגוף מתחטא ואתה נראה קצת יותר יפה, אבל לא, זה לא בקטע עצמה כזה, זה בעצם עצימים, זה אומר משקלים, לאט לאט עולים במשקלים, ומה שיפה בספורט הזה, שהוא התחיל רק לפני 10 שנים, כן? לא יותר מזה, וזה מחסן קטן, היום יש לו סניפים בכל... בטעות, כל הספורטים נתנו בטעות, לסיגתי. אני לא יודע אם זה בטעות... כדורגל 8 מטומטמים בעטו בכדור. כדורסל אותו דבר. לא יודע אם זה בטעות או לא, אבל זה באמת התחיל באיזשהו מחסן קטן באיזה דירה מסכנה, היום יש כמה וכמה סניפים בארץ ממש בפריסה רחבה, זה גם בחול, יש תחרות פעם בשנה שמתקיימת בארץ, שזה גם נשים, גם גברים, והנשים והגברים החזקים ביותר זוכים בתחרות ונוסעים גם לתחרויות בחול. רגע, הנשים או הגברים? גם וגם. אוקיי, רציתי לוודא שלא תהיה שום מהדרה. אין הדרה, אבל באמת באמת מה שמיוחד בספורט הזה זה שהרבה משווים אותו לקאט, כי זה ממש, זה כמו קבוצה כזאת, ואם אתה לא מצליח לעשות תרגיל, אז יש מסביבך מעגל תמיכה. פחד אלוהים. פחד, הנה, זה הפחד שלי, שאני לא אצליח לעשות תרגיל, ואז הם יגידו לי, תמר, את יכולה, את יכולה, ואני אגיד להם, אני לא יכולה, אני בטאטה, אני לא עושה דברים כאלה. איזה חמודה שחשבת שהיא תדבר. כן, הם לא נותנים לך את הסבירות הזאת. תגידי, אבל הדבר הזה, כאילו זה שיש את התחרות הזאת, זה מעצים את הפער בין גברים לנשים? אני לא יודעת אם זה מעצים את הפער, כי באמת כל מה שקורה באימונים, גם נשים וגם גברים עושים. יש גם אימונים משולבים. זה אומר שבאימון משולב הם עושים בדיוק את אותם תרגילים. אין פה מקום לחוסר שוויוניות, מה שנקרא. וגם בשונה מחדרי כושר רגילים, הרי עכשיו על מה שאנשים אוהבים לצחוק, זה שהולכים לחדר כושר בשביל מה? בשביל סלפי, מה זאת אומרת? הנה, אני אמרתי לך, חמודה שלי, אני אמרתי לך, את רוצה להשיג חתן, שים עלייך מגבת טייט של נייק, וזהו. זה לא שלמה ארצי. זה קרוב, אבל זה קרוספיט, מה זאת אומרת? אז זהו, אז מה ששנה... תגידי, הם מתחרים גם אחד בשני הגברים ואנשים? אוי, זה נשמע כזה... נשמע אותי, כן, אנחנו נשאל את טיילת את זה ברגע שהיא תבוא לדבר איתנו. תמר, היית רוצה להילחם שם עם מישהו? הייתי מפסידה לשם עם מישהו בכבוד, וכאילו עושה לו, אוי, נתת לי מטעות, לא הצלחתי לעשות את התרגיל, אוי, נפלתי, אבל כאילו... אז תקשיבו, בשונה מחדרי כושר רגילים... רגע, בשונה מחדרי כושר רגילים, שהכל מפוצץ מראות, וטלוויזיות, ומוזיקה, ויאללה בלגן, באנו למצוא חתן. כן. באנו למצוא מזיע. מה זה חתן? באנו למצוא גול שעיר מזיע. באנו לבחון את השרירים, מה שנקרא. כן. אז אין במכונים של הקרוספיט, אין מראות. אין טלוויזיות. ויש רק זהות, זהות. איך אפשר לעשות כושר בלי טלוויזיה? כל דקה אתה ספר שזה לא, כאילו זה לא עובר. זה עובר, זה עובר, אפשר לעשות כושר, ובאמת, שוב, אני חוזרת לעניין הזה של הקאט, כי באמת, יש לך אימונים בשעות קבועות, בימים קבועים, ואם אתה לא מגיע לאימון, ואני אומרת את זה מניסיון אישי, אתה נכנס, אתה מורחק. מורחק, אוקיי, את מכירה את הבנות האלה שהן לא מזיעות?
נו. אז אני מאלה. שקרנית. כן. את אין מצב שאת לא מזיעה. קרינה, את בטטוץ' חמודה, אין מצב שאת לא מזיעה. המצלמה עליי, מצלמה עליי. הנה, מי שאיתנו בפייסבוק שיכול לראות, אני לא מזיעה. ואני מבטיחה שחם פיצוצים. בכל מקרה, מה יש לנו בפינת התרבות? טוב, בפינת התרבות שלנו היום אנחנו מתחילים עם הנוקמים מלחמת האינסוף. טון, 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 טון. כן, הפרמיירה שלו בארץ היא מחר, הפרמיירה הרשמית. ניסינו להשיג כרטיסים כל החבר'ה, כבר לפני שבועיים אין שום כרטיסים. אז האמת שאני פחות אוהבת ללכת לשבועות הראשונים. אני לא אוהבת, זה כזה המוני לי מדי, עמוס מדי. אבל את כל פעם צריכה ללכת במסדרונות, אל תגידו לי, אל תגידו לי מה קרה, זה ספוילר. לא, דווקא לא, זה בסדר. כאילו, גם אם מביאים לך קצת ספוילרים, זה בסדר. אבל אני לא אוהבת ללכת בשבוע הראשון, כאילו, יש יותר מדי. מה, לראות את הסרט? כל סרט שיוצא, אני לא אוהבת ללכת לראות אותו בשבוע הראשון. למה? אוי, זה מעניין, למה? אני אסביר לך למה. זה מרגיש לי המוני מדי, זה מרגיש לי ילדים מדי, במיוחד בסרט כזה. זה סרט של מארוול. נכון. אוקיי, בוא, זה שכותב את הקומיקסים הוא בדיוק. איזה מזל שיש אותך, כי אין לי שם של מושג. אין לך שם מושג מי זה מארוול. מארוול. יש לו שם יפה. כל הסופרמן, וונדר וומן, וונדר וומן זה DC. זה של האב של המתחרים. זה DC. אבל מה שקורה, למה כל כך מחכים לסרט הזה? כי הוא מאגד בתוכו את כל הכוכבים של כל הקומיקסים. זה איירון מן, אותו את מכירה? איירון מן? כן. זה מהאדום? כן. וואו, הצלחתי. כן, אני מכירה. הוא וענק הירוק. ענק הירוק אני מכירה. ענק הירוק, קרינה, שתדעי לך איתה. מי לא מכיר את תור? תור, אני תור לא שמעתי. מה? קרינה, חייבת. איך הוא נראה? איך הוא נראה? או, חתיך, דבר ראשון, חתיך, שיער בלונדיני. זה לא דמות בדיונית? פטיש כזה, בכלל עושה לך את זה. או, בוא נגיד שכל הזמן הוא יחסית. בוא נראה, אני בדקת בגוגל איך הוא נראה. אז עד שתבדקי, אני אגיד לך מי עוד יש בסרט. יש לנו את ספיידרמן, שאותו את חייבת להכיר, קרינה. אומייגאד, תור, חתיך. וואו, נראה כמו היפה. זה מהיפה והחיה? לא, כאילו הבלונדיני, זה לא תור? לא. זה לא עם הגלימה האדומה? לא, זה כן, זה כן, אבל זה לא אותו אחד מהאחר. אני יודעת, אבל הוא, את יודעת, מבחינתי. ויש את האלמנה השחורה שזו סקארלט ג'ואנסן. אנחנו יודעים. קפטן אמריקה. כן, כן, וגם גרוט. אתם מכירים את גרוט? משומרי הגלקסיה? לא, ראית שומרי הגלקסיה? לא. אני לא ראיתי שומרי הגלקסיה. טוב, אז תנו לי להגיד לכם שווין דיזל מדובב אותו, זה כבר שווה ללכת לראות. ווין דיזל. כן, קיצר, ויש עוד הרבה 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 שמות. אז אני הזמנתי כרטיסים לשבוע הבא. איזה יופי, מי את הולכת? אני כנראה אלך עם רועי. ככל הנראה. כן. אבל זה לא סרט רומנטי, כי אתה יושב כזה... זה הבעיה, כמו אנחנו לא רואים סרט, כי זה מה שהם אוהבים. תמר, זו טקטיקה. אומי גאד, מפחיד לי. מפחיד לי. Hold my hand, popcorn. אני לא צריכה לאכול. גם היא לא אוכלת popcorn, וגם היא מחזיקה לו צייד. האמת שלא, אנחנו בכלל לא הולכים לסרטים רומנטיים, אני חייבת להגיד. זה כל הכיף, זה כל הכיף. לראות סרטי אקשן, אני יוצאת מגניבה, אני אוהבת, אני מכירה מארוול, אני תופסת עם התרבות שלנו, אני חוזרת שנייה לקרוספיט. אוקיי. כי יש באמת סיפור שאין, קשה, קשה לא לדבר עליו. איילת קליין, מה יש לומך? מה נשמע? בסדר גמור, אז אני ככה רוצה לצטט אותך. את אמרת שהקרוספיט הציל לך את החיים. נכון. ספרי לנו למה. טוב, אז בעצם כל החיים שלי הייתי עם ממש אסתמה חמורה. וזה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד דברים, אם זה לקום באמצע הלילה, להעיר את כל העולם ואימא שלו ולא להצליח לנשום, ואם זה לא לעשות שום טיול או משהו בלי עזרה של משף. ואז בעצם שהתחברתי, שהתחלתי להתאמן, אז זה ממש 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 עזר לי בהכל. גם התחלתי הרבה יותר לטייל, לעשות טרקים הרבה יותר... קשים. ללכת לדוג. ללכת לדוג. אבל זה לא הפעולה הפוכה, כאילו אני תמיד מדמיינת שעושים כושר ואז כזה יש נשימה ממש ממש כבדה ואז מגיע המשאף. זה לא... נכון, אבל ברגע שאת עושה את זה ועושה את זה כמה שיותר ואת והסיבולת לבריאה שלך ככה יותר ויותר מתאמצת, אז בסופו של דבר את תצליחי להתגבר על זה וזה יהיה לך הרבה יותר טוב ולהשתפר לך ו... זה פשוט ככל שאת מאמצת את עצמך יותר, את תשתפרי באותו תחום שאת מאמצת אותו. איילת, איך בכלל הגעת לקרוספיט? איך נחשפת לספורט הזה? אוקיי, אז בהתחלה חבר שלי רצה שאני אתחבר לזה הרבה זמן. הוא היה בזה כמה חודשים, והוא וכל החברים שלי ניסו ממש שאני אתחיל ללכת. ואז
אמרתי לו שאני לא רוצה, כי אני חושבת שיהיה לי גוף של בדי בילדרית, וממש לא בא לי שיהיה לי כתפיים של דרוק עכשיו או משהו. אז הוא אמר לי שזה ממש לא קשור, וכל אחד עושה את המשקלים שלו ומה של... רגע, יש לה חבר לפי מה שאני שומעת. נכון. אני, תוך כדי שאנחנו מדברת, אני רואה גם סרטונים של קרוספיט, ויש בזה משהו שהוא, אפשר להגיד שהוא טיפה לא נשי. זה לא משהו שהוא טיפה מרתיע אותו? אז זהו, שאולי זה נראה לא נשי, וגם בהתחלה אני מאוד רוטעתי מזה שחשבתי שיהיה לי גוף מאוד שרירי וחזק כזה ו... ורגלי בלם וכל הדברים האלה. אני רואה פה כל אחד שם, אני רואה כמו איזה מקרר. גם אנשים פה דרך אגב. איזה טוסיק. אז זה תלוי, זה ממש תלוי. כל אימון שאנחנו מגיעים, כל אחד לוקח את המשקלים שמתאימים לו. אני נגיד תמיד שומרת על משקלים די נמוכים. מה המשקל הכי גבוה שלקחת לצורך העניין שאני אנסה גם לנסות בבית? זה ממש ממש תלוי איזה תרגיל. יש תרגיל שזה... דדליפט, שזה להרים עוץ מהרצפה לגובה מאזניים בערך, קצת יותר נמוך ממאזניים, וזה זה תרגיל שכולם מניפים את המשקל הכי גבוה. אז עשיתי בערך 60 ומשהו. אתמול עשיתי בק סקווט, שזה תרגיל שדווקא משקלי, זה תרגיל מאוד קל. אז לא פחדת להיראות לא נשית, לצורך העניין. לא, כי הבנתי שזה לא קשור לזה, הבנתי שזה ישפר לי את האסטמה ויעשה אותי פשוט בן אדם יותר בריא ויותר חטוב. אז אמרתי, יאללה. טוב, הילד ככה, שאלה ממש ממש קצרה ואחרונה, זה לא מביך לבוא ולהתאמן עם, עם הגברים, גם אם, לא יודעת אם אני נגיד בחורה יחסית שמנמנה, לא נעים לי להתאמן ליד הגברים. אז בהתחלה ממש הובכתי בפעם הראשונה, ואז הבנתי שכולנו באותו סירה, וכולנו רוצים להשיג איזשהו משהו בחיים שלנו, לא דווקא מבחינת חיתוב, אלא מבחינת בריאות, וכולם פשוט כל הזמן מעודדים אחד השני, ואנחנו באמת איזושהי משפחה, כולנו. וגם יש... אוי, טוב, התנתקה לנו השיחה, לא נורא. כן, אז באמת... ממש לקראת הסוף. ממש לקראת הסוף, וזהו, והקרוספיט הצילה, הביא לאיכות חיים הרבה יותר טובה. בקרוב אצלנו, תודה רבה. בעזרת השם, תודה רבה לכם. הופה, מה אני אגיד לך? הקרוספיט הזה, כאילו... סלח מרץ, אני רואה, אני רואה את המצל הזה פה. מה זה מרץ, רואים עליי, כן. קרינה? כן. למי היום קשה לך לפרגן? אני חיכיתי לזה, מאחרי אתמול, אחרי החמישיר, חיכיתי. דבר ראשון, פולניה לא מפרגנת לאף אחד. אבל היום אני לא מפרגנת לכל האנשים שאוהבים לשיר, שיודעים לשיר. לא, שאוהבים לשיר זה כולם. אוקיי. שיודעים לשיר זה כבר משהו אחר. זה מין התנסות כזאת, נכון? אני אוהבת לזייף. זה, אני נחשבת? יופי. אז אני לא, אני לא אוהבת את זה. בכל מקרה, תגידי לי מה את אומרת. ואני פונה אליכם. היי חבר, אני רק שאלה, אולי תהיה ישירה מדי, מחילה. איך זה מרגיש כשמוצאים הגה מהפה וגם המילה חרה, מצטערת, נשמעת כל כך יפה? לא חשבת על זה באמת עד הסוף, כי הכל כך טבעי, בלי שום בלוף. אתה עולה לצפון עם פקל קפה וגם כמה חברים, ובקריוקי אתה משחק אותה ביישן כשאומרים רק לך, להרים. אז למען השוויון שאתה כל כך דוגל בו, שאתה מביא לאחרים גם לשיר, יעני, בשביל להוכיח לכולם שאתה מביא, שאתה מבין כולם הזמיר. סוף כל סוף הבנת שרק אתה יכול להנים את הערב, אז אתה עושה את העבודה כמובן בלי להתרברב, וכמובן שהשירה לא יכולה לבוא בלי איזה כלי נגינה, בכל זאת, מישהו פה צריך לעשות 100% עבודה. אז אתה לוקח את הגיטרה, עושה את הנני, ולכל בחורה שעוברת אתה גם נותן חצי חיוך ואומר, היי. את אלה מהעובדה שכבר שעה אתה מנגן 3 שירים בריפית, אבל אני לא ארוס לך, אני לא עד כדי כך אכזרי. וגם תהיה בטוח שאני לגמרי מפרגנת, אולי אעשה לך גם לייק לשיר החדש, אני לא הכי מסננת. ואם תתקבל לאיזושהי תוכנית ריאליטי, מבטיחה להשתפר יותר ולהיות איתך גם בכל שלב שהוא קריטי. כמובן, אם תנצח, על מה, אין בכלל מה לדבר. רוצה שנרגוג את הניצחון בפקל קפה בצפון, גבר?
זה סוגיה, זה סוגיה, לגמרי, אבל הבאת פה שוב פעם כרגיל, אחלה, זה לא חמשיר כבר, זה, זה spoken word, מה שנקרא. Killing me softly. מה אתה אומר גבר, יש לי קול יפה? לא, אבל זה באמת, זה לא, לא פשוט, כל אלה שיש להם קול יפה, ואני עם החלום האמיתי שלי, שאלווה ויהיה לי גם קול כזה מקסים, מה שאין לי. מצטרפת לחלום שלך. הגענו לסיומה של התוכנית האחרונה של הקולבויניקיות, מי היה מאמין, מגזין יומי אקטואלי נשי שלא פוחד לדבר על שום דבר. כן, זה הזמן להגיד תודה רבה למפיקת השידור ליס חסון ולבימאים את המצלמות יפעת קליין. וכמובן לצוות הרדיו שתמך ועזר לרותם אפשטיין, לאיילה קראוס, נטלי גז ודוקטור טלה אור. אני הייתי תמר אבלס דלנגה. אני הייתי קרינה בירנבאום, אנחנו היינו הקולבויניקיות. הקולבויניקיות! ונסיים עם השיר של אמיר פיי גוטמן, זכרונו לברכה, שהיום הוא היה אמור לחגוג את יום הולדתו, מה שלא קרה. כל אחר.